טוב, סרטון אחד שווה 1,000 תמונות. זה בשר אסדו טרי. רואים פה אסדו, שכבות של שומן ובשר. בשר איכותי מאוד. אנחנו לוקחים אותו, יש לנו פה את המטבל הזה. אני לוקח את האסדו ומורח אותו כמו שצריך במרינדה שעשיתי פה. טוב, וזה נכנס לסיר, ומפה זה ילך 3 שעות למעשנת. ופה זה יהיה 3 שעות במעשנת, וזה יהיה מוכן בשבילכם. אתם תשימו את זה 10 דקות על המנגל, ויהיה לכם בשר הכי איכותי שיש. שיהיה כל טוב.